שלום וברכה. פרשת השבוע, פרשת ויגש. ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני. אנחנו יודעים את המלחמות כביכול של אחי יוסף עם יוסף. יהודה, שמעון, לוי, ראובן, כולם מגיעים והיו בארץ מצרים, ואחר כך בסופו של דבר האיש שנמצא גביע בידו, הוא אומר שאמר לו יהודה, כולנו נהיה לעבדים, ואותו אחד ייקח אותו ותכלה אותו. והוא אומר לו יוסף, לא, רק אותו אחד אני אקח אותו לבית הסוהר. ואז אומר לו יהודה, איך אלה אל אביו והנער איננו איתי? הרי אני כשיצאתי מאבא שלי נתתי לו הבטחה שאני מביא את אחי הקטן, את בנימין. איך אלה אל אבי והנער איננו איתי? אבל כמובן שדרשו דורשי רשומות ואומרים, איך אלה אל אבי, איך כל אחד ואחד יעלה לאביו בשמיים, והנער, הנוער שלנו, הבנים שלנו איננו איתי, לא ימשיך בדרך, לא ימשיך במסורת. זה מסך של כל אחד ואחד צריך להיות. יש לך אחריות גם כן לבן של השכן שלך. אתה הולך לבית הכנסת, אתה רואה ילד, אולי גם ילד יתום. תחבק אותו, תרים אותו, תראה לו את הסידור, תראה לו תפילה, תראה לו חיבה. שלא תגיע לשמה ויגידו לך, הנער איננו איתי, מה בסופו של יום תגיד? אבל יש כאן עוד מסר אחד מיוחד בפרשה. כשיוסף פוגש את האחים שלו ונגלה אליהם בסופו של יום, הוא לא אומר להם, אני יוסף, מה עשיתם לי? והנה בסופו של דבר הצלחתי. מה אומר להם? אני יוסף אחיכם, העוד אבי חי, לא הוכיח אותם יותר. מספיק שאמר להם, אני יוסף אחיכם, זו התוכחה הכי גדולה. עצם זה שאני יוסף ואני עומד כאן לפניכם, כל התזה שלכם, שאני עמוד וסרקתם אותי בבור וכולי, הכל נסתם. כשבן אדם מגיע לשמיים, הקדוש ברוך הוא לא מוכיח אותו, עשית ועשית ועשית. אלא אומר לו, אני השם אלוקים. מעבר לכך, כל התשובה תתבהר. כל הדרך שלך הייתה במצב שזה שאין אלוקים ואין שום דבר. אני יוסף אחיכם. העוד אבי חי, המשיך לשאלה הבאה. האם אבא שלי עדיין חי אחרי כל מה שעשיתם לי ועשיתם לו וציירתם? לכן אנחנו צריכים לדעת, מזה לקחו חז"ל ואומרים, ואומר רש"י, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. כשאדם מתגלה התמונה שהוא הולך בדרך, הרבה שנים בדרך מסוימת, בסוף התמונה מתגלת למות עיניו, שונה ממה שהוא חשב, זאת ההוכחה הכי גדולה. שנזכה לראות את התמונה האמיתית, ולא נגיע למצבים שהתמונה תטפח לנו על פנינו, ונזכה לגאולה השלמה, אמן ואמן. שבת שלום ומבורך.